וואטסאפ מזמזם, חיברו אותי להיות קבוצה. מכאן שאלתי וענו כל מי שאת רוצה. כל מי שהצטרף הוא עוד כוכב שמחכה להיות נבחר הילדים. מי כן אם מפסיד אז אפק. הלב דופק חזק ואין לו רגע מנוחה, כלום עוד לא תם ולא נשלם עד שאחזיק בך. רק אם סתם שני אנשים אוכל להתחלק, תמיד תהי הראשונה לחבק. אוי מתנשק, יש לי לוק, יש לי את הפרס שלי, אז שימי ברק. זה לא אותי, לא מרשים, כמו מסך מלא גושים. העולם ינצל, אם השמיני את תזכה. לא נוותר, לא נתנצל. מה הפתרון אומר? מה הפתרון אומר? מה הפתרון אומר? כל תוכנית אני תמיד קורא. מה יש לי בליבה אני לא יודע. הבנים והבנות התחרות חזקה, למה לא לאחד את כולם ללהקה? יהיה מקום ראשון ולמעולה עם האמון ניקח את הפסלון. כולם במתח בבוקים עכשיו אל הרצה. מי יהיה נבחר הילדים שלא נשכח? כל הקהל מוכן, תנו מוזיקה, קבלו פניו.